נבחרת ישראל באולימפיאדה מפסידה 4-2 לנבחרת פרגוואי באחת התצוגות הגרועות שאני זוכר נבחרות ישראליות משחקות, בטח מול נבחרות ברמה הזאת, בטח מול נבחרת שרק לפני 3 ימים הפסידה 5-0 לנבחרת יפן. מה שמחזיר אותנו הפעם מי יודע כמה לצערנו בהיסטוריה של הכדורגל הישראלי למצב של חישובים ולקוות לניסים במחזור האחרון, לקוות שיפן תגיע שהיא כבר לא צריכה את הנקודות ולא תתאמץ במשחק מולנו. אנחנו נצליח לנצח במשחק השני פרגוואי ומלי איכשהו יצליחו לייצר תוצאה שטובה עבורנו ונצליח להשתחל למקום השני. גם אם זה יקרה, זה לא יעלים את העובדה שהנבחרת בשני משחקים משחקת נורא והיום ביחס לאיכות השחקנים שיש לנו על המגרש. אנחנו יודעים בדיוק איזה שחקנים יש לנו ואנחנו יודעים בדיוק איך הם מופיעים בקבוצות שלהם, ויותר מזה, אנחנו יודעים איך הם מופיעים יחד גם בטורנירים קודמים. אבל איכשהו אנחנו מצליחים להוציא את המינימום מסגל השחקנים שיש לנו במשחק שבו אנחנו שולטים 63% מהזמן בכדור. זה הרגיש לי ששלטנו 30%, כי פשוט כל פעם שפרגוואי השתלטה על הכדור היא הצליחה בלי התנגדות כמעט להגיע למצב של בעיטה לשער. 37 בעיטות לכיוון השער שלנו ב-90 דקות, וזה על 216 מסירות שהושלמו. זאת אומרת, כל בערך 6 מסירות, אפילו פחות, פרגוואי הצליחה להגיע למצב שבו היא מאיימת ישירות על השער הישראלי. אז אם נגד מלי עוד היה אפשר להגיד שהם הגיעו ליותר מצבים ושלטו במרכז השדה, בעיקר בגלל שיש להם עליונות פיזית עלינו, מה אפשר להגיד על נבחרת פרגוואי? זה נבחרת שקיבלה 5 מנבחרת יפן. עכשיו, גם אחרי המשחק שלהם אמרתי שיכול מאוד להיות שהם קיבלו 5, וזה לאו דווקא מייצג, כי הם היו ב10 שחקנים לאורך רוב המשחק. אבל נבחרת פרגוואי לא הראתה איזה משהו מרשים. יש לה את אנסיסו שהוא באמת שחקן אדיר שמשחק בברייטון, אבל זה היה נראה שהנבחרת הישראלית פשוט נתנה לו חופש פעולה, ואני אפילו לא יודע להגיד אם היא לא הייתה מוכנה אליו, כי הוא עשה פשוט מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, בכל אזור במגרש. וזה אמור להיות ברור שהוא השחקן שפרגוואי משחקת עליו, והוא השחקן הכי טוב שיש להם בנבחרת. קיבל חופש פעולה באמת שאין שני לו. רק בשביל לסבר את האוזן, רק לאנסיסו לבד היו יותר בעיטות לשער, 2 בעיטות יותר מאשר כל נבחרת ישראל. 11 בעיטות לשער, 3 בעיטות למסגרת, 4 מסירות מפתח, 2 מסירות לתוך השליש האחרון. וזה עוד שהיו לו מצבים שהוא יכל למסור בהם בתוך הרחבה והוא החליט לוותר. בסוף הוא זה שגם עשה את השער של 2-1, וכמובן צריך לתת לו את הקרדיט, וזה שחקן שאין ספק שהוא מעל הטורניר, מעל הרמה הממוצעת לגיל הזה, אבל לישראל לא היה שום טיפול או שום הכנה מוקדמת לאיך מתמודדים איתו. הוא פשוט עשה מה שהוא רוצה על המגרש. ואני אומר לעצמי, במיוחד אחרי המשחק הזה, יכול להיות שהבעיה הפכה להיות בציפיות שלנו, כי הנבחרת של אופיר חיים באמת הרגילה אותנו לקודם כל אופי נהדר, אבל גם ליכולת כדורגל טובה. ובדיוק בגלל הדברים האלו, חזרתי קצת אחורה בשביל לראות מה הייתה התגובה שלי אחרי המשחקים, גם במשחקים של היורו, גם במשחקים עם אופיר חיים בזמנו, ולראות שבעצם מה שזכור לי בראש זה באמת מה שקרה בפועל. אפשר לראות שנבחרת ישראל לאורך הטורניר הייתה עם expected goals משמעותית נמוך יותר מאשר הקבוצה היריבה, כמעט חצי מה-expected goals של הקבוצה היריבה, כבשה סך הכל 2 שערים לאורך הטורניר, ולמעט המשחק שלנו נגד נבחרת צ'כיה, שזה גם המשחק היחידי שבו שלטנו מעל 50% בכדור, כי בכל שאר המשחקים היינו מתחת ל-40, מול גרמניה היינו בכלל על פחות מ-24 על 23.5, באמת שלא התמודדנו איתם ראש בראש, והשיא היה במשחק האחרון נגד אנגליה, שפשוט שמו לנו בתוך הפנים, לא באתם לשחק כדורגל. כל הקטע שהם החזיקו את הכדור במשך 5-6 דקות ולא נגענו בכדור אפילו, לא עברנו, ניסינו ללחוץ אותם, זה היה בתוך הפנים שלנו להגיד לנו, חבר'ה, לא באתם לשחק, באתם להפריע לנו. אני אישית בכלליות לא אוהב את זה, להגיע למצב שבו אתה מראש מוותר בכלל גם על החזקה בכדור וגם על לחץ גבוה, גם אם אתה משחק נגד יריבה שהיא עדיפה עליך. וכמו שאתם רואים, ולצערי גם כמו שזכרתי, גם בטורניר הקודם נבחרת ישראל שיחקה נגד נבחרות חזקות מאוד, אבל לא באמת שיחקה כדורגל איכותי, בטח לא ביחס לשחקנים. עכשיו, פעם קודמת גם שיחקנו נגד נבחרת גרמניה, פעמיים נגד נבחרת אנגליה, אפשר להבין את זה באופן יחסי. נגד נבחרת צ'כיה היינו חייבים לנצח, ונגד נבחרת גיאורגיה היינו משמעותית פחות טובים, ואני דיברתי על זה גם אז, אבל קיבלתי גם ביקורת מחלק קטן מהאנשים שאמרו לי שאני מסתכל על זה בצורה שלילית. ובמובן מסוים, אני מאוד אהב את הביקורת, כי יכול להיות שהם צודקים ואני טועה, והייתי מאוד מאוד שמח להיות בצד שטועה במקרה הזה. אבל נבחרת ישראל תחת גיא לוזון ממשיכה לשחק כדורגל רע. אנחנו משחקים כאן עם שחקנים שאחד מהם הוא כוכב בזלצבורג, גנדלמן עשה עונה מצוינת בבלגיה, אבדה משחק ב-MLS, וכל שאר השחקנים כאן, למקין משחק בשכתר ואומנם חזר מפציעה, אבל כל שאר השחקנים כאן הם שחקני ליגת העל לפחות. אז איך אנחנו מגיעים למצב שהנבחרת הזאת מפסידה 4-2 כשנירון, שהיה אמור להיות החוליה החלשה בנבחרת, עשה 7 עצירות במשחק הזה, וחלקם היו באמת עצירות אדירות כמו המשחק הקודם, והשאיר את הנבחרת על הרגליים. והייתי יכול לחיות עם זה ועם החופש שיש לפרגוואי בחלק ההתקפי, אם לפחות היה לנו חופש בחלק ההתקפי, או היינו משחקים בצורה
או בטקטיקה מסוימת שאפשר להבין אותה, או שאתה רואה את הסיכונים שהנבחרת לוקחת ומבין אותם. אבל היה מצב לקראת סוף המחצית הראשונה שאני באמת לא יכול להבין. קרן לישראל, יש דקה לסיום המחצית, ואנחנו מעלים שלושה שחקנים לרחבה. זאת לא נבחרת מלי שיש להם יתרון גובה משמעותי עלינו. בסוף מה שמצחיק זה ששני השערים שלנו גם הגיעו מקרנות. זאת אומרת, פעם אחת זה היה באמת אשמתה הזויה של השוער, ופעם השנייה היה פנדל שלא היה מחויב למציאות, כי פשוט גולדברג אפילו לא היה בכיוון לשער, ובעטו בו מאחור, הכשילו אותו, זה כמובן פנדל, אבל זה באמת מתנות שקיבלנו מנבחרת פרגוואי שהתעקשה לתת לנו את המשחק ולתת לנו עוד הזדמנות, וגם אחרי שהשווינו, חזרנו אחורה, פרגוואי ישבה לנו על השער, ופשוט נראינו כמו נבחרת נחותה בפער. ואני לא חושב שההבדל בין נבחרת פרגוואי עד גיל 23, שהרוב המוחלט של השחקנים שלה למעט אנסיסו, זה שחקנים שמשחקים בפרגוואי, היא טובה יותר משמעותית כל כך מנבחרת ישראל, זה פשוט הכנה לקויה, שימוש לא נכון בשחקנים, לדעתי גם בהמשך למה שהיה בטורניר הקודם, פשוט בטורניר הקודם, כמו שאמרתי גם אז, אתם יכולים גם לראות בסרטונים ולחזור אחורה, היה לי ישראל הרבה מזל, והיה לי ישראל לדניאל פרץ, שהיה מאוד מאוד משמעותי והציל אותנו בהרבה ספיגות במשחקים האלו. כי בסוף לנו לצופים, מה שאכפת לנו זה לא רק התוצאות הסופיות, כמובן שזאת מטרת המשחק ואנחנו רוצים שהנבחרת תנצח, בא לנו לראות שיטה, ולכן כשאופיר חיים ימנה את הנבחרת הצעירה, הרבה מאוד התחברו אליה, כי גם נגד נבחרות ומעצמות עולמיות, הוא עדיין גרם לנבחרת להיראות טוב, לשחק כדורגל, לשחק התקפי, גם אם היינו נחותים פיזית, גם אם היינו נחותים טכנית, גם אם היינו נחותים נקודה. עדיין עלינו במטרה לשחק כדורגל פתוח, לנצח, וזה משהו שהיה מאוד מאוד קל וכיף להתחבר אליו, לדרך. אבל אתמול, בדומה למה שאמרתי על היורו הקודם שגיא לוזון אימן בו, גם אם נבחרת ישראל הייתה מנצחת איכשהו, או מצליחה להשיג תיקו נגד נבחרת פרגוואי, קשה להתחבר לדרך, קשה להתחבר לצורה שבה אנחנו משיגים את התוצאות, כי בסוף הסטטיסטיקה תתאזן, אתה לא יכול להגיע ולשחק נוראי ולצפות להשיג תוצאות טובות לאורך זמן. אתה יכול, משחק, שתיים, טורניר אחד, לא לאורך זמן. אז הישגיות אנחנו לא ניקח מכאן, אבל מה אנחנו לוקחים פה להמשך, מבחינת איך שהנבחרת שיחקה, מבחינת איך שאנחנו רוצים לשחק? לדעתי, כרגע, לצערי הרב, כלום. אבל הרבה פעמים בכדורגל יש זיכרון קצר, ולכן חשוב לעשות את הסרטונים האלה שירות אחרי משחקים, כדי להיזכר בהם גם, כי אם אנחנו מסתכלים רק על שערים צפויים, לדוגמה, ישראל הייתה במשחק לחלוטין, אבל כמובן שזה משקר, כי הפנדל של אוסקר גלוך הוא 0.80, והשער שלו הוא כמעט 100% XG. השער של גנדלמן היה עם שערים צפויים גבוהים מאוד, וגם כמובן ההחמצה שלו במחצית השנייה, אבל זה לא אומר שישראל הייתה טובה יותר בשום צורה מנבחרת פרגוואי. התוצאה לפעמים יכולה לשקר, במקרה הזה היא לא שקרה, פרגוואי מנצחת בצדק, אבל לפחות זה האולימפיאדה, ואין לנו רק את נבחרת ישראל בכדורגל להתעסק בה, ונקווה שאת ההישגים נצליח להביא בשאר הענפים. נחכה אולי לאיזה נס מול יפן, החבר'ה האלה כבר הוכיחו שהם יכולים לעשות את זה לא מעט פעמים. תודה רבה שצפיתם חברים, עם ישראל חי, יאללה ביי.